עם כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? אני כחלק מהמוצר החדש שאני בונה, שזה טיפול בהתנגדויות, אני רוצה לתת לכם טיפול בהתנגדות של אני צריך לחשוב על זה. ברגע שבן אדם אומר לי, אריה, אני צריך לחשוב על זה, אני אומר לו, תקשיב, מחשבה היא מיידית, בוא אני אדגים לך. תחשוב על פיל, אתה רואה את התמונה? מעולה. תחשוב על הבית שלך נשרף, אתה רואה את התמונה? מעולה. תחשוב על הילד שלך, אתה רואה את התמונה? מעולה. מחשבה, אתה רואה? המחשבה היא מיידית. אתה צריך לתת לי עכשיו תשובה. כן או לא, אנחנו עושים את זה או שאנחנו לא עושים את זה. אני יכול למה שנקרא לספוג גם את זה וגם את זה. בוא נחליט. תחתום כאן וכאן.